שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-16 בספטמבר 2016, יום של ליקוי ירח בדגים שמסיים את תקופת הליקויים, את כל מה שעברנו מאז פברואר. אנחנו יכולים להרגיש היום את המיצוי של כל התנועות שחלו בנו, את כל השינויים שחלו בנו. והיום אנחנו תכף נגיע לליקוי, אבל לפני זה יש עוד שני אספקטים שהייתי רוצה לדבר עליהם. אחד, 150 מעלות בין הירח לוונוס, אנחנו צריכים לשים לב לא לתת ולתת ולתת ולהישאר מרוקנים, כלומר לדעת לשים את עצמנו במקום הנכון בסדר העדיפויות שלנו, כדי שזה לא ייצור טינה או תחושת של הקרבה עצמית אל מול אנשים אחרים. אנחנו צריכים להבין שגם הצרכים שלנו צריכים ביטוי ומקום. ולכן לא לנסות לספק את הצרכים של כולם ולהישאר בצד בעצמי, אלא לתת מה שאני יכול לתת ולתת גם לעצמי. לא לשכוח ולא פחות חשוב. וזה במיוחד חשוב כי הירח היום נמצא כאשר הוא לקוי במרובה למרס. זה מלהיט את היצרים, זה מלהיט את הרגשות, זה יכול ליצור ריבים, זה יכול ליצור תאונות, תיזהרו שם בכבישים. זה יכול ליצור התלהטות גם כן במובנים האידיאולוגיים. כלומר, אנחנו יכולים לתפוס את עצמנו מתווכחים או אולי אפילו רבים על אספקטים אידיאולוגיים שונים עם אנשים אחרים. זה זמן שאנשים נעמדים במחנות אחד מול השני. והיום זה דווקא זמן טוב להתחבר לשלווה הפנימית, להתחבר לשקט הפנימי, ופחות למאבק, למלחמה וללקיחת צדדים. הליקוי יהיה בסיאו בשעה 10 בלילה בישראל. ומה זה הליקוי הזה בדגים? הליקוי הזה בדגים מדבר בעצם על סי של תהליך שהתחיל בפברואר, תהליך שבו היה לא מעט התבגרות רגשית, לא מעט שינוי פנימי, לא מעט תובנות לגבי מי אנחנו ומה התפקיד שלנו פה בעולם. וזה הזמן שבעצם אנחנו מכניסים את החדש פנימה, ואפשר גם לומר מוציאים את החדש החוצה, עושים את התהליך של ההכנסה, של ההכלה או התובנה וההוצאה חזרה החוצה אל העולם. אומרים, הנה אנחנו השתננו. אנחנו הגרסה המשודרגת של עצמנו, השתחררנו מאלף בית ג', עברנו את ד' ה' ו', ועכשיו אנחנו ז' ח' ת'. אנחנו שונים, אנחנו חדשים, אנחנו מעודכנים, ויתרנו על כל מיני דברים שלא היו חיוביים לעתיד שלנו, ואנחנו כבר לא מפחדים להגשים את הדברים שפעם חששנו ללכת לקראת. אז אנחנו נערוך מדיטציה בזמן הליקוי בפארק הירקון בתל אביב, בחינם, לשחרור מפחדים, העצמה אישית וריפוי עולמי. אתם מוזמנים להצטרף אלינו, במידה ואתם תגיעו, אז אני אשמח שתגיעו בשעה 8, תביאו איתכם בקבוק מים של ליטר וחצי, עדיף, או מיץ, או כל מה שאתם אוהבים לשתות, כוסות חד פעמיות, יהיה נחמד, ואולי איזה עוגיה או שניים. וכמובן חפץ, איזה תליון או עגיל או אבן שבה תרצו לטעון את האנרגיה של המעגל, הטקס והליקוי. אז אולי נראה אתכם היום בערב, וגם אם לא, שתהיה לכם שבת שלום וליקוי עצמתי, ואתם יכולים להצטרף אלינו במדיטציה בזמן הליקוי מאיפה שתהיו בעולם. תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.